טוב, 20.07.2021, חברים, אנחנו בעוד סרטון, תודה שאתם מצטרפים, מצטרפות. ככה, מה אנחנו עושים היום? אנחנו הולכים לדבר על התיק שלנו, שממשיך לצנוח, חודש יולי הופך להיות אדום, אדום, אדום. כן, ניתן פה איזה כמה תובנות לגבי הסיטואציה כרגע. ושימו לב לסטטיסטיקות, חודש יולי, אצלי בתיק מינוס 13,000 שקלים. מה עושים, חברים? האם מוכרים הכל? האם קונים? נדבר על הכל. ונעשה סקירה על התיק, נדבר קצת על המדדים פה, שימו לב לפינוויז, יש פה מפת חום, אתמול כמעט הכל היה אדום, כמעט הכל, חוץ מ-NVIDIA פה ירוק חזק. לפני שאני מתחיל חברים, אם אתם לא רשומים, מוזמנים להירשם בחינם, להירשם כמנוי, פשוט ללחוץ פה על האדום הזה, זה חינם. 99% מהתוכן הוא חינמי, אפשר גם להצטרף בתשלום, למי שרוצה גם שיעורים, מוזמן, נשאר לי עוד מקום אחד. כרגע יש לי כבר 3 אנשים שעושים איתי שיעורים. זה לגבי העניין הזה. נמשיך הלאה, נראה מה קורה בתיק. כרגע יש חוזים ירוקים, אבל מה שעברנו בשבועות האחרונים לא קשור לירוק, הכל היה אדום. כן, כרגע החוזים על ה-S&P 0.5, הנסדק ב-0.6 עולה, ובתל אביב יש עליות. אני הולך להראות לכם מה קרה אצלי בתיק, איזה מניות אני קניתי אתמול. כרגע אני הולך לתת לכם שמות בלבד, מספרים אני אעשה בסרטונים הבאים, וקצת תובנות לגבי העניינים בתיק שלנו ובכלל. אוקיי. אז תראו את הנר האדום הזה, חודש יולי, צניחה חזקה, מינוס 13,000 שקל, אחד הצניחות הרציניות ביותר. היו לנו כבר כאלה, אבל זה בדרך כלל מסתיים מאוזן יותר. מבחינת אחוזים, חודש יולי, אנחנו כרגע במינוס 4% הפסד. אחד החודשים הקשים ביותר, 4%, היה לנו רק את חודש ינואר עם 2.8, בסיום, ואת ספטמבר עם 2.3. עכשיו לגבי החזקות, שימו לב לצניחות שהיו לנו אתמול לאורך כל השוק, לאורך כל התיק, סליחה. לאורך כל התיק היה לנו את טרקטור סופליי שירדה ב-4%, נורווג'יאן המשיכה לרדת, ונגארד ירדה ב-1.6%, LIZI ב-6%, וולט דיסני 3%, אפל, בקיצור כולם, חוץ מכמה נקודות אור ירוקות. שהם אי רובוט שירדה ב, סליחה, שעלתה ב-4%, אצי שנראה טוב כרגע, וזהו, כל השאר ירידות, ירידות, ירידות. אוקיי, בוא נסתכל איפה אנחנו עומדים עכשיו. שימו לב, למי שזוכר, ראינו פה כבר עם רווח של כמעט 38,000 שקל רווח פתוח, אנחנו כרגע עם 21, אנחנו עם ירידה של 15-16% ברווח הפתוח, משמעותי ללא ספק. חברים, זה משפיע עליי, אבל כמובן אני יודע להתמודד עם זה, ומבין שזה חלק מתהליך של בניית תיק. יש לנו תנודות רציניות מאוד, ותכף נדבר על המניות שאני קונה וקצת על דברים נוספים. טוב, האמת שאתמול זה היה כבר ב-6,000 שקל ירידה, 6,600, זה הגיע אפילו ל-7,000 בשיא היום אתמול. קיצוני, קיצוני חברים. ניכנס פה לעסקאות ולפוזיציות סגורות. למי שזוכר, פה היינו כבר, ממש אפשר לראות את זה, פה היינו פה כבר עם סביבות ה-56,000 שקל רווח, עכשיו אנחנו עם 39, בקיצור. ירידה רצינית מאוד משמעותית, אני לוקח את זה בחשבון חברים, זה לא עובר לידי. ספרו לי איך אתם עוברים את זה גם למטה. וכמובן שזה לא לכל התיקים, חלק מהתיקים בכלל לא מושפעים מזה. בואו נמשיך לגבי התובנות שלי לגבי כל הסיפור הזה, כי אני מדי פעם רושם לעצמי דברים. טוב. אז ככה, אז הנפילה הגדולה הגיעה, סימן שאלה, סימן קריאה, אני לא יודע. יכול להיות שזה ימשיך. אז התיק שלנו, התיק שלי, תיק 2020, שאני בונה פה איתכם יחד, חוזר 4 חודשים אחורה מבחינת תשואה. אפשר לראות את זה פה. שימו לב. אנחנו חוזרים אחורה
בערך פה, 11 לשלישי, אנחנו 4 חודשים אחורה. שימו לב, בואו נעשה קצת פרופורציות. חברים, תיקים גדולים מפסידים יותר. כן? עכשיו, אתם אומרים לי, אם כבר אנשים... מפסידים יותר. אם כבר אנשים עשירים מאוד, אז לא ממש אכפת להם, אבל זה אותו דבר. אתם לא צריכים להתנהג בצורה שונה מוורן בפט או מביל גייטס או מכל מישהו שמחזיק תיק מאוד מאוד, מאוד גדול. הוא לא מוכר את המניות שלו. כן? אז אני אתן לכם סתם דוגמה למה שקרה אתמול. החברה של וורן בפט, הערך שלה ירד ב-13 מיליארד, שרק 2%, כי השווי שוק שלהם הוא 600 ומשהו. אז כל אחוז זה 6.5 מיליארד, ברגע שזה נופל ב-2%, 13 מיליארד, אוקיי, 13 מיליארד, חברים, אתם חושבים שוורן בפט מזיז אף-אף? אני לא חושב, אבל זה כן משפיע עליו, הוא כן רואה את זה. אז זה מה שאנחנו עושים, אנחנו כן נסתכל על זה, אנחנו כן ניתן לזה יחס, אבל לא נמכור את התיק שלנו. אוקיי, עכשיו, שלוש, האם יש... יש המון שאלות לגבי הנפילה, האם הנפילה תעצור, והמניות יתחילו לטפס. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אני לא יודע, כרגע זה נראה ירוק, כרגע נראה, שמעו, בדרך כלל אחרי נפילה רצינית אתם תראו יום ירוק, אבל זה לא אומר שזה ימשיך להיות ירוק, אז קחו את זה בחשבון. ומה שאני אוהב, מה שאני אוהב להגיד לעצמי בתור מיינדסט, שימו לב, תזמון שוק נתון לכישלון. לא ננסות לתזמן את השוק, השוק יעשה את שלו. השוק יכול לזוז לכל כיוון. בטווח הקצר הוא יהיה תנודתי, בטווח הארוך אתם תראו אותו במקום גבוה יותר. הבטחה שלי. כן? אפשר לראות את זה אם אתם לוקחים דוגמה. סתם ככה תיקחו לדוגמה את ה-SPY. SPY שזה תעודת סל על ה-US 500. שימו לב, עם כל הדשדושים ועם כל הנפילות הגדולות והקשות ביותר, בסופו של דבר אתם תראו את הגרף הזה. איפה פה נעלם משבר הקורונה, שימו לב, נראה כמו מכה קטנה בכנף, אבל זה היה מכה רצינית. כן, אבל זה בטווח הארוך נראה את השוק במקום גבוה יותר. כמובן, מחר אנחנו לא יודעים מה הולך לקרות, אף אחד לא יודע, גם החכם באדם. אוקיי, אז כל מה שנותר לנו הוא להתרכז בעסקים. שימו לב, תתרכזו בעסקים ולא במניות. אתם, ברגע שקניתם, לקחתם כסף וקניתם מניות, אתם בעלי עסקים, תתרכזו בעסקים. העסקים שלכם ממשיכים לעבוד, כן? האנשים שעובדים בעסקים, קמים מחר בבוקר או היום אפילו כבר, קמים לעבודה ועסקים ממשיכים. כן? תחשבו כבעלי עסקים, ומה שנותר לנו לעשות זה לנצל את המחירים הנמוכים ולקנות את העסקים האלה במחיר יותר טוב. כמובן שזה יכול להיות יותר טוב מחר, כי המחיר ירד שוב. אז קחו בחשבון שהכל פתוח, המניות והתיקים שלכם יכולות להמשיך, מניות יכולות להמשיך לרדת במחיר, ושימו לב שהפעילות העסקית נמשכת כרגיל. שימו לב, הערכה. כמובן שיש עסקים שלא ממשיכים, אולי כמו משהו כמו נורווג'ן קרוז ליין, ששם יש את כל העניין של החיסונים וזה. אז בוא נגיד ש-99% מהעסקים ממשיכים כרגיל, כן? חוץ מסטודיו C שפשט הרגל אתמול. אבל לא משנה. עכשיו, בין השמות שקניתי אתמול, שימו לב, בסלוף, היה לנו סלוף אתמול, מחירי המניות ירדו, לא קיבלתי את המחירים הטובים ביותר שהיו אתמול, אני חושב שקצת מיירתי אולי, אבל עדיין קניתי במחירים טובים יותר, קניתי שמות כמו אפל, נורווג'ן קרוז ליין, טופ מערכות, MTF, תל אביב 125, שזה תעודה מחכה, קניתי את ריט אחד, קניתי את סאנו, קניתי עוד כמה וכמה שמות, אבל אני אתקן הכל בסרטון של קניית מניות, אני אאחד הכל, נעשה סרטון אחד, נאחד את כל קניית המניות הזאת. זה לגבי התובנות שהיו לי לגבי הנפילה הזאת, הסלוף הזה, משפיע עליי חברים.
ללא ספק, ואני צריך לעבוד על עצמי מנטלית כדי לקבל את זה, להירגע, תעשו מדיטציה, תלכו לים, חברים, תמשיכו להחזיק את העסקים שלכם. כן, ובמקסימום תראו, אם אתם לא הולכים לקנות, אז לפחות אל תמכרו ופשוט תעברו את החודש יולי הזה ואולי חודש אוגוסט, פשוט לא לעשות כלום, כמובן שזה לא המלצה, אם אתם חושבים שאתם לא מתאימים לתחום הזה וכל הסלוף הזה נראה לכם קיצוני, חברים, תמכרו את התיק ותלכו לישון, כן? תחזרו לעשות את מה שאתם עושים, כנראה שאתם לא מתאימים לזה, כן? אבל זה מה שאני עושה, אני נשאר וקונה מניות וקונה אותם במחיר טוב יותר. אוקיי, עכשיו בואו נחזור קצת לתיק שלנו, נראה איפה אנחנו עומדים היום, נראה מה קורה, תל אביב נפתחת, עדיין אנחנו לא רואים מספרים, אולי ניתן איזה כמה רגעים ונדבר על, נדבר פה על המפה האדומה שהייתה לנו אתמול. אפשר לראות, אפשר לראות את כל הסלוף הזה, למרות שהסלוף פה הוא לא נראה משמעותי, אבל היו מניות שירדו הרבה יותר, כל ה... כל הקרוזים וכל ה... היה לנו גם את, את חברות התעופה. בואו נראה למשל את LUV שפעם החזקנו. עשינו עליה איזה כמה שקלים, לא איזה משהו משמעותי. אז LUV ממשיכה לרדת אחרי ה-C. שימו לב, חברות התעופה עובדות כבר. אני לא יודע, אני טסתי לפני שבוע. חברות התעופה עובדות, נדבג עובד כרגע, והערכה שלי שזה כנראה ימשיך. אני חושב שלא הולכים לסגור עוד פעם, כי כמובן שהכל פתוח, כן? יכולים לעשות הכל. אבל אני חושב, אני לא חושב שהמדינות יחזרו עוד פעם לסגרים האלה, למרות שבתאילנד זה קורה כרגע. אני חושב שאנחנו הולכים לחיות בצל הקורונה הזאת, בצל הנגיף המדומה, כמובן שאנשים עברו קורונה, אבל כל הפאניקה היא מדומה, כן? אם אתם עכשיו פותחים חדשות, אז אתם תראו נגיף, אתם תראו תחלואה, אבל מה שאני אוהב לעשות זה לצאת מהבית ולראות שכולם הולכים, חוזרים, באים, נושמים, חרבנים, הכל ממשיך. חוץ ממה שלא ממשיך. בגדול הבנתם אותי, אז יש נגיף, אבל הפאניקה היא כפול אלף, היא כפול מיליון בערך. להגיד לכם מי בדיוק מרוויח מזה, אני לא יודע, אבל זה קשור מאוד למוח האנושי, שמופעל על ידי פחד, ואז החדשות, כל ערוצי החדשות, מנצלים את הפחד, כדי לייצר תוכן מפחיד, כדי שאתם תצפו, כדי שמתפרנסו. זה סוג של גלגל כזה. גם הפוליטיקאים משתמשים בפחד כדי לקנות אתכם, שימו לב. שימו לב שפוליטיקאים שרוצים להיבחר, נגיד כמו טראמפ, תמיד מדבר על פחד ממקסיקנים, מסינים, מהחומה ומהאנשים שגונבים לו ומהאנשים שלוקחים לו. שימו לב. מדובר על אסטרטגיית הפחדה, כמובן שאני לא רוצה להשים אותם, זה קשור למוח האנושי שמופעל על ידי פחד. אבל זה כבר נושא אחר. ואני אוהב לנצל את הפחד הזה לטובתי, כי אני רואה שהשוק נותן לי מחירים טובים יותר. אז מה שאני עושה, זה קונה, זה סותם את האף, נותן לרעש לקרות מסביב, וקונה את העסקים שלי במחירים טובים יותר. אוקיי, מקווה שאתם איתי על כל הבלבול מוח הזה. כן, אז בין השמות שקניתי אמרתי, אפל, נורווג'יאן, טופ מערכות, תל אביב, 125, שירדה אתמול, וריט, סאנו, חברות מכל כיוון. יאללה חברים, נעשה איזה קפיצה לתיק שנייה ונראה מה קורה, אם יש לנו כבר פעילות בתל אביב היום, כן, יש לנו איזה פעילות קטנה. יש לנו איזה פעילות קטנה, יש לנו פה את אילק שעולה היום, יש לנו את כליל, יש לנו את ריט שעולה, דיסקונט,
בוא נראה מה קורה בירידות היום. בתל אביב, תל אביב, תל אביב, יש לנו את רלקו שיורדת. אוקיי. טוב, אז אני הולך להתקין אתכם בכל המספרים שקניתי, כל המניות שקניתי, נעשה סרטון אחד, פשוט נרכז הכל. יש לי שם מספר גדול יחסית של מניות שקניתי. נדבר עליהם בסרטונים הבאים. טוב, יאללה, עד כאן. אז דיברנו על האם הנפילה הגדולה הגיעה, האם זה היה היום לקנות מניות. אני עשיתי את זה, קניתי. דיברנו על התובנות. דיברנו על השמות שאני קונה, ויאללה חברים, עד כאן הסרטון הזה. נתראה בסרטון הבא. כמובן, אם אתם אוהבים את התוכן, תירשמו, זה חינם, לייק מאוד מאוד יעזר לנו לקדם. יאללה, נתראה, ביי.